שלום לכולם, שמי אליפנט אנישה, והיום אני רוצה להציג לכם מערכת לניתוח דוחות כספיים בעזרת AI. זה כלי שיעזור לכם לבחור מניות בצורה חכמה יותר ולהבין דוחות כספיים שאותה חברה מגישה. אתם עושים sign in לחשבון ג'ימייל שלכם. עכשיו יש פה שני אפשרויות, או פשוט לרשום את הטיקר של המניה ואז הוא ינסה למצוא את הדוח האחרון ולהוריד אותו מסק, או לעלות מהמחשב שלכם. נגיד יש חברות שנסחרות בבורסה ארצות הברית, כמו מזדה, כאילו חברות זרות, כן? שהן לא חייבים לדווח לסק, ולכן אפשר למצוא דוחות כספיים באתר שלהם, כאילו באתרים של החברות. בואו נוריד משהו ישירות מסק, נגיד לחברה אפל ו-APL, download from SEC. מה בעצם קורה מאחורי הקלעים? התוכנה הולכת לסק, מחפשת דוח רבעוני, כאילו שזה SRQ, זה דוח רבעוני, SRQ זה דוח שנתי האחרון מ-1 לאוגוסט, ומכניסה אותו לתוך המערכת. עכשיו הדוח הזה מחולק לכמה אלפי צ'אנקים, חלקים, לכל חלק נבנה וקטור שמייצג מידע שנכלל בתוכו, לכן כשאתם שואלים שאלה כלשהי, בעצם התוכנה בוחרת רק אותם חלקים שיש בהם את המידע שעוזר לענות על השאלה ששאלתם על הדוח, וכל זה עם פרומפטים מיוחדים, רק את הצ'אנקים האלה משלחים ל-AI ואתם מקבלים תשובה. יש רשימות של שאלות כאלה פר נושאים, נגיד סיכונים, תזרים מזומנים, סגמנטים, אני אראה לכם ברגע שהדוח יהיה מוכן, וגם אפשר on the fly לתרגם את הדוח הזה לעברית. בואו נתקן כמה שניות עד שהפרוצסינג כזה יסתיים. 5,500. אז זה יותר של המערכת. פה יש מספר ריקווסטים, הוא נותן 20 בחינם, למרות שכל ריקווסט עולה לי קצת כסף. פה אתם בוחרים רשימת שאלות. ברגע שהדוח יעלה, אני נשאר פה בינתיים. 10Q זה אומר דוח רבעוני, אפשר להחליף את זה ל-10Q. הנה, עכשיו דוח בתוך המערכת. כמו שאמרתי, יש פה רשימות, Profit and Margin, Cash Flow וכך הלאה. אחת הרשימות הבסיסיות זה Quick Analysis, פשוט 5 שאלות שנותנות ככה מענה וסיכום של הדוח. בדוח הזה יש 5 שאלות, נגיד What is the free cash flow relative to net income and the direct flex working capital cash conversion, analyze with the eye. עכשיו בתוך הדוח נלקחים רק החלקים הרלוונטיים לשאלה הספציפית, ועם פרומפט מסוים שמסביר באיזה צורה לענות ואיך להגיש את התשובה, כל זה נשלח ל-AI. כמה שניות. הנה, פה נעביר את זה, אתם יכולים לראות פה Profitability, Cash Position, Free Cash Flow Analysis, Working Capital, Red Flags, כל זה, כאילו בלחיצת כפתור אפשר גם להביא את זה בפיברו. התרגום גם מתבסס בעזרת AI. הנה, מדדים פיננסיים עיקריים, הרווח נקי גדל ב7% בשנה, תקציבים מזומנים כזה וכזה, סימני אזהרה קריטיים, ירידה חשבונות לשלם, התחייבות תפעולית אחרות. אתם יכולים להבין, כאילו בואו ניקח את הדוח לדוגמה הזה, בתוך דוח מלא טבלאות וטקסט, אתם מקבלים ככה בדף אחד, סיכום של כל הדברים שעונה על השאלה שלכם. אפשר גם לשאול שאלות כאילו באופן חופשי, כלומר פשוט תרשמו בכל שפה שנוח לכם. קראתם דוח בסיכום כלשהו ויש איזה נושא שאתם רוצים להתעמק בו. נגיד כשהוא קראתי שם שיש בעיות עם המיסים של טראמפ. איך מפצים על הפעילות החברה. אם אתם שואלים שאלה בעברית, אז גם התשובה תהיה בעברית.
canali ברשת. הנה, ניתוח השפעת מכסים על פעילות החברה, מקור מידע, להשפעתכם על חברת תעריף, השפעה מהותית על העסק מתוך דוקומנט 7, תחומים ספציפיים, שרשרות אספקה, זמינות חומרי גלם, מרכיבים, תמחור, אי-ודאות, כלומר, פה אתם יכולים לשאול שאלה שלכם ממש במילים פשוטות, לפני שזה נשלח ל-AI, כאילו זה עוטף את זה בכל מיני פרומפטים, וגם נשלחים רק את החלקים הרלוונטיים של הדוח, ככה שאתם תקבלו תשובה טובה, אפילו אם השאלה לא מספיק מפורטת. אני עושה לוגאוט. כמו שאמרתי, אני זמין, אפשר ליצור איתי קשר בטלגרם, רפאין סידרה או בוואטסאפ, זה הטלפון שלי. אם חסר לכם קרדיטס, כאילו נקודות לריקווסטים, דברו איתי, נפתח לכם עוד. זמין לכל רעיון ושיתוף פעולה. ביי, והמשך יום נעים.